ברוכים הבאים לכם. אנחנו היום בפודקאסט החדש של הליכוד. זה פודקאסט שהולך לצאת בערך פעם בשבוע, פעם בשבועיים, לצד תכנים נוספים, חדשים, מאוד מעניינים, שאנחנו הולכים להנגיש לכם בזמן הקרוב והלאה. אז תצטרפו אליי. היום הפודקאסט הראשון שלנו, לפרק הראשון שלנו, החלטתי לארח את יו"ר הכנסת, וברוך הבא, אמיר אוחנה. לכבוד הוא לי, גיא, להיות איתכם בפודקאסט הראשון הזה, לדבר בצורה בלתי אמצעית אל הציבור שלנו ולקהל שלנו. בכלל, יש לי אהבה גדולה לקונספט הזה של פודקאסטינג, כי זה מאפשר גם לדבר, ולא רק לראות סיסמאות, אלא גם לדון בנושאים לעומק. יש זמן, ואתה מוזמן כמובן לשאול בכל נושא שאתה רוצה. את השאלות קיבלתי מראש, גם התשובה, סתם. מה שאתה רוצה, באיזה נושאים שאתה רוצה, הכי פתוח, ואני אעשה כמיטב יכולתי להשיב. תראה, אני רואה את הפודקאסט הזה, תכננתי לחלק בעצם לשני חלקים. תכננתי חלק אחד, שיעסוק יותר בענייני דיומא, דברים שכרגע לוחצים לכולנו כאן במדינת ישראל, וחלק אחר, קצת יותר אישי, קצת יותר עליך. אבל לפני שנפתח, אני חושב שאנחנו חייבים לצופים שלנו איזה גילוי נאות קטן. אנחנו מכירים כמה, שנתיים, 3? שנתיים, 3, 28, 30, 30 שנה כמעט. השירות הצבאי. מאז השירות הצבאי, אמיר היה המפקד שלי, היה המ"פ שלי בעזה, בפלוגת צירפד. היינו אומרים להיות גם אחר כך עוד בבסיס משטרה צבאית אילת, בסוף זה לא הסתייע, אבל אמיר הוא באמת המפקד שלי, ומאז אנחנו בקשר, גם הייתי הדובר השני שלך. הוא היה הדובר הראשון כשנכנסת לכנסת, ואני הייתי הדובר אחריו, זה היה לפני גם כן משהו כמו כמעט עשור, אני חושב 9 שנים, משהו כזה. ולמרות הגילוי הנאות, קהל נכבד, אני מזמין אותך לשאול את השאלות הכי קשות, ולא לעשות הנחות. אנחנו חברים, אנחנו אוהבים, אבל יש נושאים שהם על הפרק ושהם חשובים, ושצריך באמת להשיב עליהם, ולכן בלי הנחות. אוקיי. טוב, אני אתחיל בשאלה ראשונה דווקא בביטוי, שאתה הגית ב-29 לאוקטובר 2019, בנאום שמבחינתי לפחות הוא עדיין אבן דרך, במאבק שלנו על המשילות, על הדמוקרטיה הישראלית. הביטוי כמובן זה הפרקליטות שבתוך הפרקליטות. כשאתה רואה את החקיקה שאנחנו מקדמים מצד אחד, ומצד שני את ההתנהלות של היועמ"שית, ההתנהלות של אותן עמותות שממשיכות לעתור, ואת בג"ץ שממשיך לקבל את אותן עתירות. מה אתה חושב שאנחנו, כקואליציה, כמפלגה, כציבור, שכרגע צופה בנו בבית, יכולים וצריכים לעשות, כדי שהפעם באמת נצליח לעשות את השינוי? קודם כל, הנושא הזה הוא באמת היה נושא מרכזי שעמד בלב מערכת הבחירות האחרונה, ויש מי שמנסים לטשטש את ההיסטוריה ולעוות אותה ולהראות מה פתאום, הליכודניקים לא הצביעו על זה, לא אמרו להם בכלל. לא נכון. אני בנושא התיקון של מערכת המשפט התראיינתי, אני זוכר את זה לפני הבחירות בערוץ 11, 12, 13, 14, פוסטים, רשתות חברתיות, תחת כל עץ רענן, כי המצב חמור ומצריך תיקון. עכשיו, התיקון, מה מטרתו? מטרתו לא חלילה, וגם בזה מאשים אותנו, להרוס, למוטט. אני לא חושב שתמצא בקרב חברי הליכוד אחד שחושב שאפשר לנהל מדינה בלי בתי משפט, או בלי פרקליטות, או בלי מערך ייעוץ משפטי לממשלה. לא חושב שיש מישהו כזה. אבל השאלה היא שאלת האיזונים. האם במצב הנוכחי הבכורה נלקחה, ובכוח דרך אגב, אף אחד לא הסמיך על ידי מערכת המשפט או לא, ובעצם מי הוא הריבון? זאת השאלה הבסיסית ביותר. מי הוא הריבון? אם זה כמו שלימדו אותנו משחר נעורינו, העם, אזי העם צריך לקבל את ההחלטות. עכשיו אי אפשר שיהיה 10 מיליון חברי כנסת, אז כל אחד מאציל את ריבונותו לנבחר הציבור שהוא בוחר בו, לפי המפלגה שהוא בוחר בה, לפי הרשימה וכו', כדי שינהלו את ענייניו כפי שהתחייבו בפניו. ואילו אם יש גוף אחר שהוא הריבון, והוא נטל את הריבונות לידיו, אז אנחנו רואים שהעם אין לו את המילה האחרונה. הרי בסוף, כשאתה רוצה לשאול מי החזק, התשובה היא מי שיש לו את המילה האחרונה, הוא החזק. ואם המילה האחרונה
נמצאת תמיד, בכל מצב, אצל מערכת המשפט, אם זה הייעוץ המשפטי לממשלה, ואם זה בתי המשפט, אז הם לקחו את הריבונות. אפשר לקרוא לדבר הזה בהרבה שמות. דמוקרטיה היא לא אחד מהם. ואלה שמתיימרים וצועקים דמוקרטיה, דמוקרטיה, הדבר האחרון שהם רוצים הוא דמוקרטיה. אנחנו הדמוקרטים, אנחנו רוצים שתהיה דמוקרטיה. אנחנו רוצים שההחלטות יתקבלו על ידי הציבור באמצעות נבחריו, ויש מי שמנסה לסכל זאת שוב ושוב ושוב. אז אני שואל אותך עכשיו, בתור האדם הקטן ברחוב, זה שהדרך היחידה שלו להשפיע, באמת להשפיע על המדינה ועל איך שהיא תתנהל ועל החיים שלו ושל ילדיו, זה ללכת פעם ב3-4 שנים, לצערנו זה קצת פחות, אבל ללכת פעם ב4 שנים לקלפי ולהניח את הפתק שלו. וכשהוא רואה שפעם אחרי פעם הקול שלו נדרס, עכשיו אנחנו רואים אפילו דברים בסיסיים שלא חלמנו שיכולים לקרות, כמו פיטורים של ראש שב"כ. לא חלמנו שבית משפט יכול להתערב בדבר כזה. מה אותו אזרח יכול כרגע לעשות כדי לסייע לכם, כדי לסייע לנו, לכולנו, להצליח במשימה הזאת? לא השלמתי את התשובה, זה בסדר, לא השלמתי את התשובה, אבל קודם כל נתחיל מזה שבאנו ואמרנו את הדברים. אני קראתי לזה אז, אם אתה זוכר, תוכנית 4 השלבים, מה צריך לעשות כדי להביא לתיקונים הדרושים מערכת המשפט, ואני מאמין בדברים הללו. ייתכן, וזה צריך להגיד פה, כן, שאפשר היה לעשות את הדברים אחרת, ייתכן שצריך היה לעשות אותם אחרת, כדי מה? כדי להביא להסכמה רחבה יותר, להבנה רחבה יותר בציבור, מה הם הדברים שאנחנו מנסים לעשות. והדברים שאנחנו מנסים לעשות הם באמת להגשים את הדמוקרטיה, להגשים את היכולת של הציבור לקחת את גורלו בידו ולבחור איך הוא רוצה שהמדינה תתנהל. זה למעשה בתמצית הרפורמה המשפטית בכללותה. נכון. זה האירוע, זה האירוע. עכשיו, מה אפשר מכאן ואילך לעשות? אז קודם כל לא לזנוח את התפיסה, אבל כן לעדכן את הדרך להגיע לתפיסה. ייתכן, וצריך להגיד זה גם לציבור שלנו, שנצטרך להגיע לשם יותר בהדרגה, בצורה יותר איטית. לא כמו שקיווינו לקבל את הכל במושב אחד של הכנסת, זה לא עובד. זה קשה מדי לבלוע, ויש רבים בציבור. אגב, אני מוסיף רבים די טובים בציבור, שנבהלו, בעלה אותנטית. אני לא אגיד לך שלא היו, ובוודאי שהיו מניפולטיביים ומניפולציות ואנשים שעניינם רק לשמר את הכוח. רואים את זה גם היום. בוודאי, אבל היו גם בקרב אלה הרבים, העשרות אלפים שיצאו לרחובות, היו גם אנשים טובים שחלקם אני מכיר באופן אישי, וגם לא אנשים טיפשים שקל לעוות את מחשבתם וכו'. ולכן צריך בעיקר לדבר אל המסות, אל האנשים האלה, להסביר להם שהמצב הנוכחי לא יכול להימשך, הוא מעוות, הוא לא דמוקרטי, אין לו תקומה למצב הזה. זה כמו העלאווים ששלטו עד לאחרונה בסוריה, או אם תרצה גם דוגמאות אחרות של מיעוטים ששולטים ברוב. לא, הרוב יש לו רצון, יש לו שאיפה, הוא רוצה לשלוט. אז צריך קודם כל לתאם ציפיות עם הציבור. כן, לשם אנחנו שואפים. זהו היעד, וזה כוכב הצפון אם תרצו. מהו כוכב הצפון? שיהיו איזונים ובלמים בין הרשויות. ולא שתהיה רשות אחת בלבד, וזה מה שיש היום במדינת ישראל, שאין עליה שום איזונים ושום בלמים זולת אלה שהיא מועילה מפעם לפעם לגזור על עצמה, וזו כמובן מערכת המשפט. אבל מה הכוונה תאום ציפיות עם הציבור? שהדרך לשם תהיה יותר ארוכה, לא 40 שנה, אבל יותר ארוכה ממושב אחד של הכנסת. אנחנו מפלגה שמרנית. הליכוד היא מפלגה שמרנית, המקבילים שלנו בבריטניה זה הקונסרבטיבס. כן. מה המשמעות של זה, של מפלגה שמרנית? שאנחנו בעד אבולוציה ולא רבולוציה. תהליכים, וכשעושים תהליך, עושים צעד אחד, בודקים שהכל בסדר, הספינה ממשיכה לנוע בכיוון, וממשיכים לנוע הלאה. ואם צריך גם עושים חישוב מסלול מחדש, עושים תיקון, אבל התהליכים צריכים לקרות, והם צריכים לקרות נכון, תהליכים נכונים. אני סמוך ובטוח שאנחנו נגיע ליעד הזה, ואני מקווה שהציבור ימשיך לתת לנו אמון שזו הכוונה שלנו, גם אם היא לא מתגשמת ברגע אחד. אחרי שהוכחנו את זה גם בכל שנת הרפורמה, שבעצם במשפט שלמה הזה אנחנו לא היינו מוכנים לוותר על התינוק. לא היינו מוכנים לשרוף את המדינה. נכון. נכון. תראה, זה מוביל אותי, כשהנושא הזה של אבולוציה ולא רבולוציה, אני זוכר את זה אצלך מתחילת הדרך. וזה מוביל אותי לשאלה הבאה שלי,
כשאני הייתי הדובר שלך, ראש הממשלה הטיל עליך לעמוד בראש ועדה שבעיניי היא אחת הוועדות החשובות שהיו כאן, ועדת חוק יסוד הלאום, ועמדת בראש הוועדה הזאת, אם אני לא טועה, כמעט שנה זה היה? שנה שלמה של תהליך, שבו הגשמת הלכה למעשה את מה שאתה אומר על אבולוציה ולא רבולוציה. אני זכיתי לראות את הדברים מאחורי הקלעים, ואני זכיתי להבין את המשמעויות והחשיבות של זה, ואני מצד שני גם רואה את אחינו הדרוזים שנפגעו, אם בצדק, לא בצדק, נפגעו מהחקיקה הזאת. הייתי רוצה לשמוע ממך, גם שתספר לנו קצת על התהליך של החקיקה שעברת, ואיך אנחנו יכולים לרפא את הפצע הזה שנוצר לנו עם אחינו הדרוזים, ולא לפגוע בחוק יסוד הלאום, כי בעיניי הוא עדיין... קודם כל בוא נתחיל ממהו חוק יסוד הלאום. חוק יסוד הלאום קובע שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, ושלא בלבד, מבחינה לאומית, שלא בלבד, יש בה מיעוטים, הם נהנים מזכויות אזרח מלאות, אבל זכויות לאומיות במדינה הזאת יש לעם היהודי, וששפתה עברית ושירושלים השלמה והמאוחדת, זה גם תוספת שלנו בוועדה, היא בירתה, ושהחגים הם החגים הלאומיים, ושהדגל הוא דגלה, מגן דוד, ושהמנורה הוא סמלה. אלה הדברים הכי בסיסיים שבעצם אומרים מהו ה-DNA של המדינה הזאת. הרי לישראל אין חוקה. ובמדינות שבהן יש חוקה, יש בדרך כלל 3 רגליים לאותה חוקה. רגל אחת היא זכויות אדם. את זה יש לנו בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד חופש העיסוק. הרגל השנייה היא מוסדות שלטון. גם את זה יש לנו חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד הממשלה, חוק יסוד נשיא המדינה וכו'. יש. והרגל השלישית הייתה חסרה. עד חוק יסוד הלאום הייתה חסרה. מה ה-DNA של המדינה הזאת? למה היא קמה? מה היא בכלל? מה הזהות שלה? את זה יש לנו. עכשיו, הדוגמה הזאת שנתת היא דוגמה מצוינת לתהליך חקיקה סדור שעבר בכנסת בצורה מעמיקה. שנה לשבת על חוק יסוד, המון דיונים, שמענו את כל הדעות, שינינו הרבה. אני מזכיר לך, דבר החקיקה שהגיע אלינו שונה במידה רבה. לא 180 מעלות, אבל במידה רבה, מדבר החקיקה שיצא מאיתנו. והוא כולל, אגב, גם התייחסות שהדרוזים אמרו לנו, תראה, יש סעיף שאומר, מדינת ישראל תפעל למען בני העם, בני העם היהודי, שנמצאים בצרה ובשביה ברחבי העולם. ואז אמרנו, רגע, ואם נגיד יש דרוזי, אזרח ישראלי דרוזי, הוא לא יהודי, הוא לא נמצא בצרה או בשביה בשל יהדותו, אבל הוא נמצא בשל אזרחותו. כן. אז שינינו את זה. גם למען אזרחיה, כל אזרחיה. היו המון שינויים שעשינו שם, ואני חושב שיצא תחת ידינו דבר חקיקה טוב, והיו מי שבהצלחה רבה, צריך להגיד, הצליחו לעוות את מה שהחוק הזה בא להגיד, ולהקים עלינו את אחינו. אז רגע, לפני שלושה שעוברים לדרוזים, אני רק רוצה להגיד באמת לצופים שלנו, שאני זוכר איך היית ימי דיונים מאוד ארוכים בוועדה נגמרים, ואז כשנגמר הדיון, היינו הולכים ללשכה, ואז מתחילה רכבת של משפטנים ואנשי ציבור, מימין, משמאל, מהמרכז, דתיים, חילונים, שכל אחד בא להגיד את דעתו. אישה אחת יקרה לי מאוד שכבר לא איתנו, פרופסור רות גביזון. פרופסור רות גביזון, נכון. שברכה אותי על התהליך, אני חושב שיש לי את הברכה שלה אפילו פה, באחד הספרים, אם תרצה אחר כך נחפש ונמצא אותו, אבל בסופו של דבר, בגלל ההתנגדות שהוא עורר, היא לא תמכה, בדבר אחר, צריך להגיד את האמת. לא תמכה בגלל ההתנגדות הזאת, אבל אכן שינינו הרבה דברים. כמו שאתה אומר, אחרי הדיונים, אמרנו, אוקיי, מכל מה ששמענו היום, מה אנחנו מאמצים, מה אנחנו משנים, מה אנחנו מוסיפים, מה אנחנו משמיטים, ובאמת, לא בצדק, אחינו, בני העדה הדרוזית, כעסו על החוק, כי אני עוד לא פגשתי עד היום, ואתה מדבר על חוק שחוקק ב-2018, אף דרוזי שיכול להראות לי, הנה, נפגעתי פה ופה ופה. אין כזה דבר. כי זה ממש לא החוק, זה לא מה שהוא בא להגיד. ואני אגיד לך יותר מזה, הרי מה אמרו? האופוזיציה התנגדה לחוק. ואז שאלתי, מה בסעיפים האלה, 11 סעיפים מחזיק חוק יסוד הלאום, מה בסעיפים האלה אתם מתנגדים לו? ואז מסתכלים ורואים, באמת אין מה להתנגד, זה לא מה שיש בחוק, זה מה שאין בו. אז
תציעו תיקון, אבל אתם לא יכולים להתנגד למה שטוב, למה שנכון. כן, זה מה שהם עשו. מה אין בו? שוויון. עכשיו, שוויון, מילה חשובה, מילה שאנחנו לא רק רואים אותה כמס שפתיים, אלא כערך אמיתי במדינה, ואנחנו דוגלים בערך הזה. אנחנו רודפים אחריו לפעמים. מה אנחנו? אנחנו לצערנו צריכים לרדוף אחריו לפעמים. רודפים אחריו לפעמים. שוויון בפני החוק, כמו שאנחנו היינו רוצים שיהיה. אבל המילה שוויון לא מתאימה לחוק יסוד הלאום. היא מתאימה לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, לחוקים אחרים, לכן אפשר להציע לתקן אותם. אבל בחוק יסוד הלאום אין שוויון. יש מדינה שהלאום היחידי שזכאי לזכויות לאומיות במדינה הזאת, לאומיות, לא זכויות אדם, לא זכויות אישיות אזרחיות, זכויות לאומיות, זה הלאום היהודי. וזה הרעיון של החוק, זה מה שהוא בא להגיד, בלי להתבייש. ואני מאוד גאה שהייתה לי הזדמנות לעמוד בראש הוועדה שכוללה את החוק הזה. ואיך אתה חושב שכן נוכל לרפא את הפער הזה שנוצר לנו עם אחינו? קודם כל, אנחנו עובדים המון מול אחינו הדרוזי, ברוך השם, גם יש לנו חבר כנסת דרוזי בתנועה שלנו, עפיף עבד, חבר כנסת מצוין, הוא רק נכנס, אבל לדעתי יש לו עוד עתיד, והרעיון הוא להסביר רק את האמת. אנחנו איתכם, אתם איתנו. אנחנו לא נפרדנו בגלל החוק הזה, כי החוק הזה מטרתו חלילה לא לפגוע בכם. ויש בוודאי טענות רבות לאחינו הדרוזים, בנושא של קרקעות ובנייה, בנושא של הכרה. אתה יודע מה? אני הייתי רוצה חוק שמכיר בזכויות של כל המשרתים בצה"ל. לתת להם הטבה, בקרקעות, בתעסוקה, בלימודים, לתת להם הטבות. עד עכשיו, כשהיו ניסיונות לעשות את זה, מנע את זה. מי שמנע את זה זה מערכת המשפט. משום שהיא ראתה בזה, הצטלה למשהו אחר. רוצים לעשות פה אפליה ליהודים, ולכן אומרים מי ששרתו בצה"ל כדי לשלול את הערבים. לא, גם הערבים שמשרתים בצה"ל צריכים לקבל את ההטבות האלה, מלאות. נכון. גם דרוזים, כולם. נכון. טוב, עכשיו אנחנו נדבר על זווית שאנשים קצת פחות היום נחשפים אליה אצלכם. אתה היום יושב ראש הכנסת. ובתור יושב ראש הכנסת אתה מנהל את הכנסת. אנשים קצת פחות מכירים את הזווית הזאת. את המאחורי הקלעים, בדיוק, איך כל הדבר הזה עובד. וחברי הכנסת, השרים, הממשלה, הם עצמם כן מרגישים את זה היטב, ועשית פה שינויים מדהימים. עשינו. לבד לא הייתי עושה כלום. אז עשית עם הצוות שלך שינויים באמת מדהימים. יש לך עם צוות שהולך איתך הרבה מאוד זמן. וזה חשוב מאוד. עשיתם שינויים מדהימים פה מהדברים הקטנים, שכביכול קטנים, שזה מהמזון, ועד למעמד של הכנסת, שאנחנו רואים פה משלחות בינלאומיות שמגיעות לכאן ללשכה כמעט כל יום, ולפעמים כמה פעמים ביום. אז תספר לי קצת איך אתה רואה את התפקיד שלך היום בתור יושב ראש הכנסת, מה אתה, דברים שאתה רוצה עוד לעשות קדימה? קודם כל, אפילו שאני חבר כנסת כבר כמה שנים טובות, לא הכרתי חלק גדול ממה שמתחולל פה מאחורי הקלעים. משום שלא הייתי בעברי סגן יושב ראש כנסת, או יושב ראש קואליציה, או יושב ראש ועדת הכנסת, שאלה תפקידים שכן מכירים גם את המאחורי הקלעים של הכנסת. אבל זכיתי כמובן להכיר אותם בענק בתפקיד הזה, שאני ממלא אותו כבר למעלה משנתיים. אגב, הכי ותיק מאז יולי אדלשטיין. מה היה לנו? היה לנו יריב, היה לנו מיקי, ובני גנץ גם היה איזה חודשיים, שלושה יושב ראש כנסת. אז הכי ותיק מאז יולי אדלשטיין, ובאמת גיליתי עולם חדש. לא רק בפרלמנטרי, גם בפרלמנטרי, אבל גם בניהול של המשכן, הניהול של הבניין, בכל זאת מוסד שלטוני מרכזי במדינת ישראל, אחד מסמלי השלטון של מדינת ישראל. סימן הכי דמוקרטי של... הלב הפועם של הדמוקרטיה הישראלית, זו הכנסת. ויש מאמצים גדולים מאוד שנעשים מאחורי הקלעים כדי שהלב הזה ימשיך לפעום ולא יפסיק. ויש מי שמנסים להפסיק אותו, דרך דוגמה אחת. לפני כמה שבועות העברנו כאן חוק חשוב. העברנו כמה חוקים חשובים. זה הרצף של כמה חוקים חשובים, גם בנושא התקציב, גם בנושא שינוי שיטת בחירת השופטים, הוועדה למינוי שופטים. והיו אני לא יודע, מיעוט קטן, אבל אלים, שניסה בבריונות, למנוע מחברי הכנסת להיכנס להצביע, לעשות מצור על הכנסת, למנוע את דרכי הגישה. ואלה הם מתקראים דמוקרטיים, כן? אלה שלא מאפשרים לנבחרי הציבור... האמת היא שזאת הייתה שאלת ההמשך שלי, אבל אתה כבר שם, אז אנחנו נמשיך.
ובעקבות מאמצים כבירים, גם של משמר הכנסת, ואני צריך לציין את זה, וגם של משטרת ישראל, הניסיונות הללו סוכלו, וכל חברי הכנסת נכנסו, הצביעו, כל אחד לפי צו מצפונו, לפי השקפתו, והדמוקרטיה בסופו של דבר עמדה בכל האתגרים האלה. אבל זה לא נעשה בלי הרבה מאוד מאמצים של מאחורי הקלעים. אז זהו, אז אתה דיברת כרגע על זה שניסו למנוע את הכניסה לכנסת, אבל באופן כללי אתה מתמודד עם כהונה מאוד מאוד מאתגרת בנושא הזה. בכנסת, כן, לראשונה אני חושב מאז הקמתה, הפכה להיות סוג של זירת הפגנות ומחאות, שאתם מצליחים להכיל אותם באמת בצורה מאוד מאוד מכבדת עבור אותם מוחים, כי אנחנו יודעים שחלקם משפחות שכולות, חלקם משפחות חטופים, אז הייתי רוצה לשמוע ממך גם על הדילמות האלה, וגם איך אתם מצליחים בסופו של דבר לדאוג לזה שהכנסת תמשיך לתפקד, כי זה לא רק אותה הצבעה, וזה לא רק אותו מקרה שרואים כרגע בטלוויזיה, איזה משהו שקרה והוא היה נקודת פיק, אלא זה קורה כאן בכנסת יום כמעט, שעה, בכמעט כל ועדה שמתקיימת. כן, קודם כל גם לפני ה7 באוקטובר היו ניסיונות כאלה, המחאה נגד הרפורמה וכולי, וגם איתם התמודדנו אומנם ביד יותר קשה, כי זה לא משפחות שכולות וזה לא משפחות חטופים, שזה אירוע חסר, תראה, ה7 באוקטובר הוא אירוע חסר תקדים, בעוצמתו, וגם בהיבט שהוא הכניס לחיינו מושג חדש, משפחות החטופים. אמנם היה לנו גלעד שליט ויש נעדרים אחרים, אבל לא במסה הזאת ובבת אחת. וזה צריך מאיתנו לחשוב איך אנחנו מתנהגים מול האירוע הזה. יש פה אנשים שנלחמים על חיי העיקרים להם מכל, והם רוצים להשמיע את קולם. ואני במידה רבה של סיפוק יכול להגיד לך שהכנסת הייתה המקום הזה. הצלחנו לאפשר למשפחות הללו לזעוק את זעקתם, להשמיע את קולם. זה לא תמיד קל. להפך, זה בדרך כלל לא קל. זה קשה, זה כואב, זה לפעמים גורר המון כעסים, זעם. ולמרות כל זאת, אני גאה בזה שהכנסת כבית העם נתנה ביטוי לקולות שעולים מהציבור, ולא התנהגה כמו מגדל שן שמנותק ושלא שומע ושלא רואה את מה שקורה בחוץ. והצלחנו גם להמשיך לנהל את העניינים הפרלמנטריים. היו כמה חריגות, היינו צריכים לטפל בהן, טיפלנו בהן, אבל בגדול הכנסת המשיכה לפעום, והמשיכה לפעול, והמשיכה לחוקק, גם בנושאים שקשורים למלחמה, חוק חיילי המילואים, שנתן הטבות מאוד משמעותיות וחשובות לחיילי המילואים, לאור השירות שלהם הממושך בתולדות המדינה, חוק למען משפחות החטופים, למען משפחות השכולות, ועוד הרבה דברים גם שלא קשורים דווקא למלחמה ולאדבותיה נקרא לזה. בלי יכולת לסכל את פעילות הכנסת. ואני מאוד גאה בזה. זה אגב מאתגר, זה דורש כמעט עיסוק יומיומי באיך פועלים, איך מתנהגים, זה ניהוג מאוד עדין כדי להמשיך לעשות זאת בלי שהבית יישרף. כן? והצלחנו ברוך השם לעשות זאת, אנחנו כבר 1.5 בתוך האירוע, ואני מקווה כמובן שהאירוע הזה יסתיים, שנצליח להשיב את כל 59 אחינו ואחיותינו שנמצאים בשבי החמאס. זו מחויבות של מדינת ישראל, שאין עליה עוררין. יש מחלוקת על איך מגיעים ליעד הזה, אבל אין מחלוקת שחייבים להגיע ליעד הזה, ושזו מחויבות שלנו. בוודאי. ושנצליח לחסל את ארגון הרשע, המכונה חמאס, מעל פני האדמה, ולהביא שלום וביטחון לאזרחי ישראל. אנחנו בכיוון, אגב, אנחנו בכיוון לשם. אני יכול להגיד באמת שאני רואה את זה מקרוב, אני רואה את הוועדות, ואני באמת חושב שזו עבודה מדהימה שאתם עושים בנושא הזה, שגם להכיל את אותן משפחות שבאמת נמצאות במצב המצוקה הקשה ביותר, אבל מצד שני לפעמים אומרות את הדברים הקשים ביותר ומתנהגות בצורה שקשה להכיל, או שבכלל זה לא הם, אלא כל מיני נספחים שמצטרפים ובאים מסביב. יש הרבה טרמפיסטים. וההתנהלות שלכם באמת מאוד מרשימה. עכשיו התחלת לדבר כאן על המלחמה, אני אספר לכם
כששלחתי לאמיר את התמונות שלי מהמילואים הראשונות, הוא היה מוכן לעשות הכל כדי לעזוב ולשים את הווסט עליו, לקחת את הנשק ולהצטרף, אבל הוא עשה כאן בכנסת למען כולנו. מוביל אותי לשאלה הבאה שלנו, אתה נחשב אחד מחברי הכנסת היותר מקורבים לראש הממשלה, שראש הממשלה סומך על דעתו, אז אני אחלק את השאלה שלי 2. אחד, זה מה אתה יכול להגיד לי על העבודה שלך מול ראש הממשלה, מה אתה יכול לספר לי על העבודה שלך מול ראש הממשלה במשך השנים האחרונות, והחלק השני זה איך אתה רואה את ההנהגה של ראש הממשלה מה-7 לאוקטובר ועד הנקודה שאנחנו נמצאים בה היום. קודם כל נתחיל מזה שאני מאוד משתדל לראות את הדברים בראייה היסטורית, זאת אומרת לא להסתכל רק על הכאן ועל עכשיו, אלא להסתכל מה יאמרו בעוד 50 שנה, מה יאמרו בעוד 100 שנה, והראייה שלי מאוד בהירה בעניין הזה, אין לי ספק שראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, ייזכר כאחד המנהיגים, לא אולי המנהיג הכי חשוב שהיה למדינת ישראל, הוביל אותנו עוד לפני ה7 באוקטובר, כמובן, להישגים מדיניים, כלכליים, ביטחוניים, יוצאי דופן. זה שה7 באוקטובר קרה במשמרת שלנו, זה אי אפשר לברוח מזה, זה קרה במשמרת שלנו, אבל השאלה היא גם מה אתה עושה עם זה, איך אתה יוצא מזה. ואני חושב שאין מישהו זולת ראש הממשלה, שהיה מצליח להתנער מהאסון הנורא הזה, מהאבל, מהכאב, ולפעול כדי שישראל תחסל את אויביה. אנחנו עושים את זה גם עם חמאס. תראה את כל צמרת הנהגת החמאס שהייתה ערב 7 באוקטובר, גם אם נשאר בחיים, מוחמד סנואר ואולי ראיד עיסא, אם אני לא טועה, גם הוא נשאר בחיים. כל היתר חוסלו, אינם עוד. כנ"ל צמרת חיזבאללה, ראש חיזבאללה חסן נסראללה, איך ראש הממשלה קרא לו? ציר הצירים. איננו. הציר של הציר. ומי שהחליף אותו גם הוא איננו. וכמעט כל ראשי החיזבאללה ומבצע הביפרים וכו' וכו' וכו'. וכל זה שקוראים לך לא רק מהבית, גם מבחוץ, וכשאומרים מבחוץ זה נקרא למעצמה החשובה ביותר בעולם, לעצור את המלחמה, להפסיק. אני לא חושב שיש מישהו שהיה מסוגל לעמוד בכל הלחצים הללו, ולהוביל אותנו למצב שהביא בסופו של דבר לשינוי גיאו-אסטרטגי במעמדה של ישראל. היום ישראל הרבה יותר חזקה, תסתכל, ביחס לסביבה. כן, משטר אסד נפל. לא שבא במקומו איזה חובב ציון, אבל היות שהוא לא חלק מהציר האיראני, וזאת האויבת הגדולה שלנו, זה מחזק את מעמדנו. כנ"ל לבנון, נבחר הנשיא שחיזבאללה הכי לא רצה, הנשיא עאון, אין סיכוי שאם נסראללה היה בחיים, הנשיא עאון היה נבחר בלבנון. אנחנו שומעים עכשיו קולות מחיזבאללה שמוכנים למסור את הנשק. ובכל זאת הוא נבחר, אז מצבנו גם השתנה אל מול לבנון, ובכלל אל מול כל הזירה, וכמובן הדבר החשוב והמרכזי ביותר הוא איראן, וזה פרויקט שראש הממשלה לקח על עצמו עוד מכהונתו הראשונה. למנוע מאיראן להגיע לנשק גרעיני. אין לי ספק, אני אומר את זה עכשיו למצלמות, שאלמלא מהמצב של ראש הממשלה נתניהו לאורך השנים, לאיראן היה היום נשק גרעיני. אין לי ספק בזה. אני מכיר את המצב, מכיר את התמונה. ולכן אני חושב שטוב שראש הממשלה נמצא עם הידיים על ההגה, טוב שהוא נמצא בשלטון, ואנחנו צריכים להגשים עוד הרבה דברים כדי להשלים את המלאכה. להשיב את כל החטופים, לחסל את ארגון החמאס, למצב את מעמדנו האזורי כמדינה שלא מתעסקים איתה. למרות שאנחנו מיעוט בזירה, אבל שלא מתעסקים איתה. להביא עוד מדינות לכרות איתנו הסכמי שלום, כמו שבהסכמי אברהם. אני זכיתי להיות שר בממשלה ההיא, שקרתה הסכם שלום תחת הנהגתו של נתניהו ושל הנשיא טראמפ, ושל מנהיגי 4 מדינות ערביות, והכוונה שלנו הייתה להרחיב את המעגל הזה. אבל אז הגיע 7 באוקטובר, הם לא יצליחו לסכל את המגמה של הרחבת מעגל השלום בין ישראל לבין מדינות ערב. לא יצליחו. יש לי 2 שאלות אחרונות, שאנחנו לפני סיום. שאלה אחת קצת נגענו בה מקודם. השנתיים האלה אנחנו ראינו תופעות שלא זוכר שראינו אותם בעבר. אם זה מבחינת הסתה, אם זה מבחינת שנאה, אם זה מבחינת אפילו אלימות, אם זה כלפי ראש הממשלה, אם זה כלפי המשפחה שלו, אם זה כלפי חברי כנסת, ואם זה כלפיך. גם אתה
באים אליך חדשות לבקרים. היום בבוקר עידית סילמן עשו לה מיצג פיתות בפסח בכניסה לבית שלה. עכשיו, כמו שאמרת, באמת מדובר בחלקם הגדול באנשים משכילים, באנשים תבוניים, אנשים פרודוקטיביים, אנשים שהם חלק מהחברה הישראלית. ואני לא מצליח, אני לפחות לא מצליח למצוא לעצמי את ההסבר, איך הגענו לכאן, מה מוביל אותם, איך יכול להיות שהם כל כך שונאים אותך, שונאים אותי, שונאים את ראש הממשלה, שנאה ממש יוקדת. לפעמים אני מסתכל עליו ואני באמת לא מאמין לכמות השנאה. אני קורא את התגובות אצלי לבוקר טוב שאני כותב בטוויטר, ואני לא מאמין למה שאני רואה שם. לך יש אולי הסבר לזה? אנחנו ברכים מזה שהשכלה, הזכרת ההשכלה, היא לא ערובה לשום דבר מלבד השכלה. היא לא ערובה לאנושיות, היא לא ערובה לטוב לב, היא לא ערובה לתכונות דמוקרטיות כלשהן, בכלל לא. אני מזכיר לך גם את הפרופסור שאכל גלידה בקרב קהל מתפללים שצם ביום כיפור, כן? אז השכלה היא לא ערובה לשום דבר מלבד השכלה, זה הכל, זה מה שהיא מלמד אותנו. אכן, אתה מתאר תופעה נכונה, שאגב, היא לא רק בשנתיים האחרונות. אני זוכר שעוד כשר לבט"פ, מחיתי בפני היועץ המשפטי לממשלה הקודם, על אוזלת היד של המשטרה בטיפול בהסתה לרצח ולאלימות נגד ראש הממשלה, רעייתו, משפחתו. אני אספר לך סוד, אנחנו כתנועת הליכוד בשנה האחרונה הגשנו קרוב ל-200 תלונות על הסתה לרצח נגד ראש הממשלה או נגד שרים וחברי כנסת אחרים. ממה שאנחנו יודעים נפתח עד היום תיק אחד, ואנחנו לא יודעים מה קרה איתו. תראה, צריך להגיד את הדברים בצורה ברורה. מערכת אכיפת החוק, נקרא לזה בגדול, מתנהלת כמוטה פוליטית. כלומר, מה שמותר לצד אחד, אסור לצד השני. הדבר הזה מאוד ברור ומאוד מצער. כשהייתי שר משפטים, אם היית שואל אותי, מהו הדבר שאתה הכי רוצה להגשים? והיית מחבר אותי לפוליגרף. הייתי עונה לך להעלות את אמון הציבור במערכת המשפט, והייתי יוצא דובר אמת. בניגוד למה שאמרו, שאני רוצה למוטט את אמון הציבור במערכת המשפט, ובכלל להרוס את מערכת המשפט וכו' וכו'. אבל אתה לא מביא את אמון הציבור באמצעות זה שתגיד לו שהכל בסדר והכל מושלם והכל... לא, אתה צריך גם להצביע על הליקויים, וזה ליקוי חמור מאוד שנגעת בו עכשיו, וזו החד צדדיות של מערכת אכיפת החוק, שאיננה מתנהלת בצורה שוויונית, ונוהגת איפה ואיפה. יש התבטאויות שלפעמים אני שומע, אמרת, כלפי ראש הממשלה, או כלפי נבחרים אחרים, שאין לי ספק בכלל, שאילו אינו אמרות על נבחר ציבור מהשמאל, או על ירום מודע, יועץ המשפטי לממשלה, או על... ואגב, שלא יהיה ספק, אני מגנה את האמירות הללו. כל אמירה של הסתה לאלימות או איומים היא מגונה מכל צד, אבל היא צריכה לחקר מכל צד, ולא רק מצד אחד. וזה מה שאנחנו לא רואים לצערנו היום. זה חלק מהתיקון שדיברנו עליו בתחילת הדברים. הרפורמה במערכת המשפט באה להגשים בין היתר גם את זה שהציבור יוכל לתת אמון במערכת המשפט, ובייעוץ המשפטי לממשלה ובפרקליטות, והוא ידע שמקבלים החלטות לא מתוך עמדה פוליטית, מתוך עמדה שבאה לעזור לצד מסוים, או אפילו מתוך עמדה שהיא לאו דווקא פוליטית, אלא שעניינה שימור הכוח והעוצמה שיש בידי המערכות הללו, אלא מערכות שבאות לשרת את הציבור, לשרת את הציבור כולו, לפעול בצורה שוויונית, לפעול בצורה הוגנת, וזה, ורק זה, יביא להעלאת אמון הציבור במערכות הללו. חשוב גם להזכיר, אצלהם לא מדובר באיזה עשבים שוטים, לא מדובר באיזה מפגין בצומת. צומי הקצינים אנחנו רק סוף השבוע האחרון, דן חלוץ התבטא בצורה מזעזעת. ראש השבוע עוד אולמרט. בוגי יעלון, שלושתם כבר, כשהם מסיתים כבר אף אחד לא מתייחס לזה, מרוב שזה נורמל, מרוב שזה הפך להיות שגרה. ממש כך, ובמדינה מתוקנת שיש במערכת אכיפה שוויונית, המקרים הללו היו נחקרים ומטופלים, אבל הם לא. כי יש חסינות. איך אמרה פעם שופטת בית המשפט השלום ירושלים, כשהמשטרה הביאה לה להארכת מעצר מפגינים שניסו להצית רכב ולחסום את התנועה בשער הגיא, או בדרך לירושלים? זה לא אנשים שצריכים להיות במעצר, כן? אנשים שלנו אין בעיה, אבל זה לא אנשים שצריכים להיות במעצר. מישהו שנתפס עם נשקים ותחמושת, עשה הטרדה מינית, וגנב טנק, חס וחלילה שיהיה במעצר. מה אם הוא היה נגיד בדואי או מתנחל מיצהר, שנתפס עם אותה כמות נשק בבית שלו, מה היה קורה? אז אני אומר לך שלא רק כאיש פוליטי
אלא גם כעורך דין שבעברו עסק במשפט פלילי. אדם שנתפס עם קלצ'ניקוב, ועם עוד איזה רובה קרבין, אם אני לא כן, יודע, קרבין. ורימונים, ותחמושת. רק על זה, בלי המעשה המגונה שהוא עשה. גם היה גם טיל קטן. בוא לא נשכח גם את המעשה המגונה, כן? כן. אדם כזה משוחרר אחרי כמה ימים, בוודאי. זה מעצר עד תום הליכים, בלי ספק בכלל. והוא עכשיו צריך להביא תזכיר שיוכיח שהוא לא מסוכן, זה תהליך שנמשך בדרך. אחרים אנחנו מכירים, נכנסו לחודש למרתף השב"כ עם פלנלית על העיניים והזיקים בידיים והרגליים, על דברים הרבה פחות חשובים. בלתי נתפס, וזה רק מוכיח את מה שאמרתי, המערכת מוטה וחד צדדית, והיא צריכה להיות ראויה לאמון הציבור, אבל רק אחרי שהיא תתוקן. שאלה אחרונה להיום, עד עכשיו היה... הזמן עובר שנהנים. כשנהנים, כן. עד עכשיו היה מאוד קל, עכשיו אני אשאל אותך את השאלה באמת קשה. בלשון סגינור. איזה חומר אתה עשו? איזה חומר אתה עשו? דומה, האמת היא שזה דומה. נו. תראה, אתה סוגר עכשיו עשור בכנסת. עוד לא. עוד מעט. בסוף השנה. בסוף השנה אתה סוגר עשור בכנסת. זה הרבה יותר זמן, אבל זה משחק כל עשור. כן, זה בסוגר עשור. אבל במעט יחסית זמן פוליטי הזה כבר הספקת להיות יושב ראש ועדה, שר משפטים, שר בט"פ, אתה כרגע מכהן כיו"ר כנסת כבר 2.5 וגם תקופה חשובה לא פחות באופוזיציה. באופוזיציה. אני חושב שדרך אגב בחיים שלי לומדים שם הרבה מאוד. חשוב גם לטעון טעמה של אופוזיציה. נכון, וגם כחבר כנסת בשורות האחוריות ועשית את כל התהליך, אמנם עשית את התהליך הזה מאוד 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 מהר, אבל עשית את כל התהליך, ובסקרים שיוצאים עכשיו לאחרונה, עוד רואים שאתה הולך ומתחזק עוד יותר קדימה. אז שתי שאלות. אחת, מה אתה חושב שבעצם גורם לציבור שלנו לבחור בך, להעדיף אותך? מה הוא רואה בך שגורם לו לעשות את זה? והדבר שני, איך אתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים? קודם כל... אמרתי שזה קשה. קודם כל זה כאילו, אבל זה קשה. זה מאוד מחמיא לי לראות שזה אכן המצב, לפחות בסקרים. אתה יודע, תמיד צריך לדעת את זה עם, איך אומרים, טוב של מלח. אבל אני לא יודע להגיד לך מה הכוח שתרם לדבר הזה. אני יכול לקוות שאני אמשיך לזכות באמון הציבור לעוד הרבה זמן. בטח לא מתכוון להגיד על עצמי, עשיתי וכו' וכו'. אבל אני שמח שאנחנו בתנועה שבה יש עשרות אלפי מתפקדים, כל אזרח ישראלי יכול להתפקד, שמחליטים איך תראה הרשימה, מי יעמוד בראשה, אנחנו בחרנו. איך תראה הרשימה, אנחנו בחרנו. מי יהיו ומי לא יהיו חברי כנסת, אנחנו בחרנו. ומקווה להמשיך ולזכות באמון הזה של הציבור עוד הרבה זמן, בעוד 10 שנים. מי יודע, אתה יודע מה? יחליט הציבור. יחליט את הציבור. אמיר אוחנה, תודה רבה לך. היה לי באמת... ואנחנו נתראה בפרקים הבאים עם חברי כנסת ושרים נוספים מתוך המפלגה שלנו, ותכנים נוספים כמו שהבטחתי לכם. תודה רבה.